אמא ורוניקה רצות לאוטו לבדוק אם יש קנס. אני ואבא פה כמובן קולים, כבר התרגלנו לחטוף קנסות. הנה, CN Alive! CN Alive! כמו נראה כמו CN, אני כזה... CN Alive! It's running on the fields. אבא, חטפנו? CN Alive! חטפנו קנס! עכשיו אנחנו הולכים לצלם שידור חי מקרוב. 250. עכשיו אני רץ. אני רץ. שידור חי, לא חטפנו קנס. אני כעבדה עלינו. עכשיו הגענו למעבורת, עצרים את החדר מבחוץ. כרגיל, זה מיטה שנפתחת לככה. זהו, אני כאן. איזה חתיך, איזה גבייה. מי זה חתיך הזה במורה? סתם. זו מניעה שהיינו אתמול בערב. תרים לי הצד. ועכשיו אנחנו בדרך ללילוולנד. עמדנו בארוס, העיר השנייה בגודלה בדנמרק. אנחנו עכשיו בתוך הכנסייה דומי קירקן, הכנסייה של ארוס. זה האורגן הגדול והארוכה ביותר. שלומי עייף מחוסר שינה של אתמול בלילה. זהו, הם היו בדיסקוטק. ואני כאן באוטו יושנת. זה כנסייה יפה. Şey görüyoruz gemi. Ha? Ama ראשונה שרואים איזה אונייה כנראה של הוויקינגים בתוך כנסייה. זה לא של הוויקינגים, לא היו כאלה אונייה. למה? היו. עכשיו אנחנו בעיר העתיקה בארוס. זה מוזיאום בתוך הפארק. עכשיו נעשה סיבוב בפנים. ותכף נמהר ללגולנד, כי שלומי לחוץ, הוא על קוצים. מאוד. יש לו יציקה על הראש.
מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? חנות של השען. וזה השען המפורסם. Bakalım, bakalım bu tartıda kim kimi kaldıracak. Stomin ya. גם זה קורה. ג'וליאט בורדן הצ'אמאשיר הגיעה. לגולנד. זה הכניסה ללגולנד. שוב אנחנו כאן בתוכנית נוף אחר, הולכים לנוף אחר, נוף לגו. שלום, עכשיו עושה מהר אם אתה עושה. איך ידעתי? Juliette Veronique Alain. Aski Alain, bu de Legoland. Çeksene Aski Alain'di. צילום קטן.